אוקיי. על כל פנים, אז זהו. אז המשפט הזה הראשון הוא מוזר. ואנחנו לא כל כך יודעים מה הרקע לסיפור הזה, אבל נאמר ככה שהאירוע הזה נרמז גם כן, אני לא קורא את כל החידון, אחר כך באמת הם זורקים לו כמה ברייתות ועושה רושם שהוא עומד בהצלחה בכל הברייתות שזורקים לו, זה כל זה, אבל גם בכתובות מופיע לפחות חלק קטן מזה, עם מקור אחר. אז בואו נראה רק את המקור הנלווה. בירושלמי בכתובות בפרק ו', אנחנו נתקלים שם במשנה. המשליש מעות לביתו, והיא אומרת, נאמן בעלי עליי, יעשה השליש מה שהושלש בידו. דברי רבי מאיר. זאת אומרת, אף על פי שהבת אומרת נאמן בעלי עליי, בכל זאת השליש, מי שקיבל את הנאמן הזה, הוא צריך לעשות את מה שאמרו לו ולא את מה שהבעל שנאמן על ביתו אומרת. אוקיי, זאת משנה. בירושלמי מביאים סיפור אחר. האומר צנו לבנו שקל בשבת, כלומר שקל לשבוע. והן ראוין ליטול סלע, כלומר בעצם אפשר לתת להם יותר, אולי הם צריכים יותר משקל, נותנים להם סלע. בסדר, אפשר לסטות ממה שהאבא אמר ולתת יותר. אבל אם האבא דייק ואמר אל תיתנו להן אלא שקל, אז מה לעשות, אי אפשר לסטות ממה שהאבא אמר, נותנים להם שקל. כלומר, אם הוא אומר צנו לבינו שקל, אפשר לפרש את דבריו, לפחות שקל, ואז אם הוא צריך יותר, אפשר יותר. אבל כשאבא אומר במפורש, אל תיתנו להם אלא שקל, חייבים לעשות מה שהאבא אמר. זה ברייתא. אמר רבי יוסי, הדא פשטא שאילתא דחילפי. זה הברייתא הזאת, אחד מהמקרים של חילפי. מה היה הסיפור שם? אמרו או הוא אמר, אי תבון על גייף נהרה, תושיבו אותי או אותו על שפת הנהר, זה לא אפיקת או אפיקת, מצניתה דרבחי הרבה מן מצניתין, ואולי זה טעות כאן, זרקוני לנהרה. כן, הברייתא הזאת, האומר צנו לבנו שקל בשבת, זה בדיוק אחד מהסיפורים האלה של חילפי. מה הווה מיימר, כשבאו ושאלו את חילפה, נו, מה תעשה עם הברייתא הזאת, צנו לבנו שקל בשבת, מה המקור לזה במשנה? מה הווה מיימר, יעשה שליש משהו שלש בידו. הנה, אתה, או, ככה חילפי עונה להם, אתם רואים? הברייתא הזאת של אל תיתנו להם אלא שקל, זה בעצם כלול בדברי המשנה, יעשה השליש מה שהושלש בידו. דרך אגב, המשנה והברייתא האלו מהמשליש מאוד לביתו ותנו שקל לבני, לא מופיע ברשימה שלנו. כשאנחנו תכף נגיע לכל הרשימה הזאת אצלנו, הסיפור הזה של השליש לא מופיע, למרות שהירושלמי בכתובות כן מייחס את זה לסיפור הזה על שפת הנהר, וזה גורם לי לשאול לפחות או לתהות, האם האירוע הזה של איתבון על גייף נהרה דלו אפיקטם עצניתא דרבחי הרבה ממתניתם וזרקוני לנהרה, האם זה היה אירוע חד פעמי? ואז שלחו לו המון המון ברייתות והוא ענה מהמון המון משניות, או שזה היה משהו מתמשך מדי פעם, הוא היה יושב על הנהר והם היו מאתגרים אותו. מהירושלמי קשה לי לדעת, כן? כאן יש חילפי אמר יתבונו על כיף נהרה, רשימה של משניות וברייתות, בכתובות עוד פעם מופיע הסיפור הזה איתבון על גייף נהרה, וכאן יש משנה וברייתא אחרים לגמרי שלא הוזכרו אצלנו.
אז מהירושלמי לפחות אני תוהה מה בדיוק הסיפור פה. האם זה דבר שאירע כמה פעמים, או שזה היה משהו חד פעמי? אני יודע להבדיל, אבא שלי מספר שהיה הולך לבקר את הרב צימרמן, הרב חיים צימרמן היה חבר טוב של סבא שלי, הוא היה הולך מדי פעם לבקר אותו, ומדי פעם הוא היה עושה איתו את מה שנקרא מבחן המחט או הסיכה, שהוא היה שם סיכה בגמרא, ורב צימרמן היה יודע להגיד לו מה בדיוק כתוב בתוספות בצד השני. אז זה לא היה אירוע חד פעמי, כל פעם שהם הולכים לשם הוא היה עושה את המשחק הזה. אז האם זה מה שקרה פה גם כן? המשחק הזה קרה, אני מצטער שאני משתמש במילה משחק, אין לי מילה יותר טובה בשביל זה, או שזה היה אירוע חד פעמי, אני לא יודע. אוקיי, אז ראינו את זה אצלנו בקידושין, ראינו את זה בכתובות. גם בבבלי הסיפור הזה מופיע. כאן זה קצת שונה. אילפא תלנפשי באיסקריה דמקוטה. כאן הוא לא יושב על גדת הנהר, אלא הוא מטפס בתוך אונייה קטנה, הוא מטפס על התורן, ועל התורן יש את הקרש רוחב הזה, שמחזיק את ה... איך הוא מסייל? הצופה. את המה? הצופה. לא, הסייל זה הבד הזה. המפרס. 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 את המפרס, ואז הוא אמר, אני יושב פה, תשאלו אותי שאלות, אם אני לא יודע את התשובה, אני נופל מהאיסקריה, ואני נופל לתוך המים. אמר, איקא דעתי דאמר לי מילתא דבי רבי חייא, ועכשיו מתווסף, ורבי יושעיה, ולא פשיטנא לי ממתניתא, נפילנא מאיסקריה וטבנה. שזה נהיה עוד יותר קיצוני פה, הבן אדם מוכן לסכן את נפשו, אומר אני נופל ומת, ותובע. אז זה מתחיל להיות מאוד מוזר הסיפור הזה, ואני אומר לכם כבר עכשיו, אין לי שום פתרון לזה, אני לא יודע להסביר לכם מה קורה פה, זה סיפור חדש. זה לא ירדן, בירדן לא טובעים. אבל זה, כאן זה כבר סיפור בבלי, וגם בירדן אפשר לטבוע, האמת היא שהבעיה... אפשר. אבל בירדן אי אפשר לשים איסקריה אולי. צריך לשדל מאוד. אי אפשר לשים כזאת אונייה בתוך הירדן, אני חושב. נכון. לכן שם זה רק משפת הנהר. לכן זה נראה שזה שפח של הים. כן. שפח של הר לתוך הים. עוד פעם, אם זה סיפור בבלי, זה יותר, כאילו, הם בדרך כלל מתאימים את הסיפורים למציאות שהם הכירו. שם יש לך את הפרת, זה נהר גדול, אז אולי לפחות אפשר לשים שם אוניות. בפרת זה יכול להיות, במיוחד אחרי עונת אחרי הגשמים. אוקיי, אז באו לנסות אותו. אתה ההוא סבא, תנה לי, עוד שנייה אחת, מה הולך פה? כן, כן, זה הסיפור על אילפא ממסכת תענית. תכף נגיע לשם, תכף נגיע לשם, אבל גם הסיפור בתענית זה בבלי. הירושלמי זה, כל זה לא מופיע, אני אדבר על זה עוד רגע. אתה הוא סבא תנא לי, האומר צנו שקל לבנים בשבת, אורין לתן להם סלע, נותנים להם סלע. זה הברייתא שראינו לפני רגע. ואם אמר לא תיתנו להם אלה שקל, אין נותנים להם אלה שקל. אוקיי, ואם אמר מתו ישוע אחרים תחתיהם, בין שאמר צנו, בין שאמר תיתנו, אין נותנים אלה שקל. אוקיי, אז זה הברייתא שהסבא מאתגר את אילפא, ואילפא מיד שולף את התשובה, אמר לי, המני רב מאירי דאמר מצווה לקיים דברי המת. אם אתם זוכרים, כשהסיפור הזה של תנו שקל לבני עלה בירושלמי, הוא ענה משהו אחר, כן? השליש יעשה מה שהשלישו אותו. אז מה זה המני רב מאירי דאמר מצווה לקיים דברי המת? אני רק אחזור אחורה. פה גם שאלו אותו על ההמשך, על היורשים, שם לא שאלו אותו על היורשים. נכון, אבל זה בעצם זה אותו דבר, אני רק רוצה להראות לכם איפה אנחנו. הנה המשנה. כן, זאת המשנה, משליש מאוד לביתו, והיא אומרת נאמן בעלי עליי, יעשה השליש משהו שלב שבידו דברי רבי מאיר. וכאן על אותה שאלה של אמור תנו שקל לבני, הוא אומר מצווה לקיים דברי המת,
ורש"י כאן בעצם מיד פותר את השוני הזה, רש"י, רבי מאיר, זה מציניתין, דאמר יעשה שליש משהו שלהשפיעתו, זה בעצם שווה ערך לאמירה המצווה לקיים דברי אמת. אז יוצא שהסיפור הזה בבבלי כתובות, בעצם זהה לסיפור בירושלמי כתובות, חוץ מהסיפור של גדת הנהר, לעומת האיסקריה דמחותא. ואני חוזר ומזכיר, כל הסיפור הזה פה של שליש ושקל לבני, לא מופיע בסוגיה שלנו בקידושין, שכאן יש צרור של שאלות ותשובות אחרות. וזה מה שגרם לי לתהות, האם היה אירוע אחד כזה, או שזה היה אירוע שחזר על עצמו. עכשיו אני מגיע לסוגיה בתענית, עוד פעם שימו לב, בבלי. כי בירושלמי באמת לא ברור מה הרקע לכל האירוע המוזר הזה של לעלות על שפת הנהר או לעלות על האונייה. וכאן אנחנו מקבלים סיפור מאוד מעניין, אולי סיפור קצת עצוב. אילפה ורבי יוחנן אבוגרסי באורייט. אז כאן אתם רואים בבירור שאילפה חילפה הוא מאותו דור של רבי יוחנן, אז אנחנו מדברים בדורות הראשונים של המוראים. יפה, למדו תורה. דחיקה לאומילתא טובה, מה לעשות? הם לא הסתדרו מבחינה כלכלית, והם לא ידעו מה לעשות, עד שבסוף הם החליטו, טוב, צריך לצאת. אמרי נקום ונגזור ונעביד עסקה, ונקיים בנפשין אפס, כי לא יהיה בך אביון. אין לנו ברירה, אנחנו לא מתפרנסים, הפרוטה לא מצויה, אז אין ברירה, צריך לעזוב את הישיבה ולצאת קצת ולהתפרנס. ולפחות נקיים את הפסוק, אפס, כי לא יהיה בך אביון, נצא נתפרנס, אז לא נהיה אביונים. אוקיי, יוצאים לדרך. אז לו, עוד ועיתות האיגוד הראייה. הגיעו ואנחנו תחת קיר או חומה רעועה. והכינו סנדוויץ', הבו קקרחי ריפטה. אתו מלאכי השרת, באו מלאכי השרת, והם התעצבנו שהם עזבו את התורה. שמי רבי יוחנן דאמר חד לחברי, אז רבי יוחנן שומע את מלאכי השרת מתדיינים ביניהם, נישתי עלי היי גודה, בואו נפיל את הקיר הזה עליהם, לא צריך לעשות כאן ניסים עם אלה, זה קיר רעוע, זה לא ייקח הרבה מאמץ, לא נשודד כאן הרבה מערכות טבעיות אם נפיל את הקיר, ונקטלינו נהוג אותם שמניחים חיי עולם ועוסקים חיי שעה. המלאך השני עונה לו, אמר לאידך, שבקינו דאיקה באוחד דקיימה לישייתא. השני אומר, עזוב אותם, יש פה אחד שעוד יצא ממנו משהו, דקיימה לישייתא. רבי יוחנן שמע, אילפה לא שמע. מתברר שרק רבי יוחנן שמע את הסיפור הזה, אילפה לא שמע. ורבי יוחנן עוד שואל אותו, אמר לרבי יוחנן לאילפה שמע מר מידי? אמר לי לא. אז רבי יוחנן אומר, כנראה בליבו, מידי שמי אנא, ואילפה לא שמע, שמע מן הלדידי קיימה לי שייטה. כנראה שהמלאכים התכוונו אליי. ולכן הוא מחליט לחזור בו. אמר לרבי יוחנן, יהדר ויקיים בנפשי, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. כן, הרי זה הסתירה המפורסמת בין שני הפסוקים האלה. לא יהיה בך אביון ולא יחדל אביון. על כל פנים, הדוסיח הזה בין המלאכים שרבי יוחנן שמע, גרם לו לשנות את ההחלטה ולחזור. רבי יוחנן הדר, אילפה לא הדר. כאן, רק במאמר המוסגר, אותו מלאך שני אומר לו הרי, עזוב, יש פה אחד דקיים אלי שייטה, עוד יצא ממנו משהו, אז בוא לא נפיל את הקיר. אבל מה היה קורה אם רבי יוחנן לא היה שומע את ההבטחה הזאת? לכאורה היה ממשיך עם אילפה ונהיה סוחר גדול. אז זה קצת משונה פה שזו נבואה שמגשימה את עצמה. כלומר, בגלל שאותו מלאך אמר, יש פה אחד דקיים אלי שייטה, היא גופה גרמה לכך שרבי יוחנן באמת נתקיימה שעתו. טוב, אני לא נכנס לכל השאלות הפילוסופיות האלה של בחירה חופשית, של נבואה שמגשימה את עצמה, רק מאיר על הדבר הזה. טוב, אז
אילפה ממשיך ונהיה סוחר, ורב יוחנן חוזר, ומה קורה איתו? הוא נהיה ראש ישיבה. עד דעת האילפה מלוך רב יוחנן, רב יוחנן נהיה ראש הישיבה. אילפה חוזר והוא קצת מתבאס. אמרו לו, לאילפה, איטיב מר וגריס, אם אתה היית יושב ולומד, אז אותך היינו ממנים, לא ומה לחמר. אנחנו היינו ממנים אותך, הפוטנציאל שלך אולי הוא יותר גדול, חבל שלא למדת, אבל עכשיו אתה סויכר, אתה לא ראש ישיבה. אוקיי, ועכשיו מתחיל הסיפור. אזל תל הנפשי באיסקריה דה ספינטה, אל תשכחו, אנחנו בבבלי, אז מדברים פה על הספינה, אמר איקא דשיילי במתניתא דרבחיה ורבו שעיה ולא פשיטנא ליה מתניתין אפילנא מאיסקריה דה ספינטה ותבנה. כאן עדיין הסיפור מוזר, אבל לפחות אנחנו קצת רואים את ההקשר. אני לא יכול להבטיח לכם שהסיפור הזה בכלל ידוע בירושלמי, או שזה ההקשר שם, אבל בבבלי לפחות מבינים מה קרה פה. מסכן אילפה זה חזר, והוא היה מאוד מאוד מתוסכל. אומר, אני יודע, או לי יש פוטנציאל לא פחות מרב יוחנן, ובגלל שאני הלכתי להיות סוחר, אני פספסתי את ההזדמנות להיות ראש הישיבה. בואו תראו שאני לא פחות ממנו. ולכן הוא עושה פה איזושהי הצגת תכלית, להוכיח שהוא לא פחות מרב יוחנן, לא שזה עזר לו. טוב, אז הוא נמצא שם למעלה על איסקריה דה ספינטה. כאן אולי זה משמעותי, כן? כי אם הוא היה סוחר והשתמש בספינות, אז הוא כאילו אומר, תראו, אני על הספינה, בתור תפקידי כסוחר, אני לא פחות ממנו. ומתחיל הסיפור שאנחנו כבר מכירים, אתה ההוסבא, תנא ליה אומר, תנו שקל לבניי או לבני בשבת, ונראים לתת להם סלע, נותנים להם סלע. ואם אמר, אל תיתנו להם אלה שקל, אין נותנים להם אלה שקל. אם אמר מתו, ירשו אחרים תחתיהם, בין שאמר תנו, בין שאמר אל תיתנו, נותנים להם אלה שקל. ואז מיד אילפה יודע לענות להם, אמר להמני רב מאירי, דאמר מצווה לקיים דברי המת, וזה אנחנו יודעים שהוא בעצם מתכוון לאותה משנה בכתובות לגבי להשליש. אוקיי, אז בירושלמי, סליחה, בבבלי, אולי הסיפור הזה הוא קצת פחות משונה, ואנחנו קצת מבינים את ההקשר היותר רחב, מה גרם לאילפה לעשות את הסיפור הזה. כאמור, בירושלמי הסיפור הזה לא מופיע, ואנחנו לא באמת יודעים מה קורה בירושלמי עם הסיפור הזה. יכול להיות שכל הסיפור הזה פה זה איזושהי המצאה או עיבוד של הבבלי, אבל מפרשי הירושלמי, וזה חשוב להיות רגיש לדברים האלה, מפרשי הירושלמי שכמובן הכירו את הבבלי, הם העמיסו את הסיפור של הבבלי לתוך הירושלמי. זה כמנהגם. כמנהגם, כן. אז צריך להיות רגיש לזה, כי בעצם זה לא כתוב. כן, כאן היה דווקא אולי קל מאוד לא לשים לב לזה, אז אני רק מדגיש את זה פה. ומה מטריד אותם? בירושלמי מטריד לפחות את המפרשים האלה, מה זה הגאווה הזאת של אילפי? אני יודע הכל, בואו נעשה תחרות, או בואו נעשה, תעשו לי מבחן, תראו, אני מוכן לסכן את החיים שלי, אני מהמר את חיי על הידיעות שלי. זה מאוד הטריד אותם. אז אומר היפה מראה, ובעקבותיו שאר המפרשים, ואין ראוי לחשוב שאמר כן בגאווה ובגודל לבב. הוא לא סתם מתגאה, הוא היה מאוד מתוסכל. אלא משום, על ידי שיצא לעסוק בסחורה, חשבו ששכח תלמודו, ומינו את רבי יוחנן, כדאיתא בפרקין בבבלי, לכן רצה להראות כי תלמודו בידו. טוב, אני לא יודע, זה עדיין גאווה, אבל בכל זאת הוא רצה אולי ללמד אותם, תראו, זה שאתה יוצא לעבוד לא בהכרח אמור להשכיח ממך את תורתך. אבל עוד פעם, אנחנו לא יודעים מה באמת קרה בירושלמי. עלי תמר שם לב לעוד נקודה מעניינת. בירושלמי, אותו אילפה מדבר רק על רבחי הרבה,
כן, כל ברייתא של רב חייא רבא אני יכול למצוא למשנה. הבבלי מדבר גם על רב הושעיה. בואו נלך אחורה לרגע. אתם רואים פה? יאיקא דשיילי במצניתא דרבי חייא ורבי הושעיה ולא פשליתן מי וכולי. אז עלי תמר, ויפה שהוא שם לב לסדר ולכרונולוגיה פה, הוא אומר ככה, לא מסתדר לי. הרי אילפא היה תלמידו של רבי וחברו של רבי יוחנן. זה אנחנו יודעים, כן? אילפא ורבי יוחנן באותו דור. והם בתולדות תונאים ואמורים בערכו. ורב הושעיה היה תלמידו של רבי יוחנן. ואיך יזכיר אילפא תוספת את רב הושעיה? זה עוד לא היה ולא נברא רב הושעיה הזה. סליחה? הושעיה או הושעיה? מה, א' או ה'? כן. זה, אני מניח שזה אותו אחד, זה כמו חילפה ואילפה. צריך ש... לא, אני חשבתי, אבל אם כל הזמן זה רבי חייא ורבי הושעיה, אז אולי זה אותו דור, זה מישהו אחר. אבל הנה, הוא טוען לפחות, עלי תמר, תכף תשאל את מיכאל, הוא טוען שבעצם זה דור אחר כך. מה כן? לא, רבי הושעיה, התוספת שלו, של רבי הושעיה ביתות, זה הוא היה רבו של רבי יוחנן. לא להפך. לא, הוא אמר שכתוב שהיה תלמידו של רבי יוחנן. היה רב הושעיה בדור יותר מאוחר, היו שניים, אחד רבי הושעיה רבא, שמדובר עם התוספת שלו, עם הברייתא שלו, והוא היה רבו של רבי יוחנן. אבל אוקיי, אז עלי תמר שואל, מניח הפוך. הוא אומר רב הושעיה תלמידו של רבי יוחנן, אז איך אילפא שהוא מדורו של רב יוחנן מדבר איתך על תוספת רב הושעיה? זה מוזר, אולי הוא התבלבל עם רבי הושעיה בדור יותר מאוחר, היה עוד אחד שבא מבבל, הוא היה סנדלר יחד עם אחיו. אולי אני התבלבלתי, לא, אחרת השאלה היא לא שאלה, לא, כמו חשבתי אולי העתקתי לא נכון, אבל אני חושב שאחרת השאלה לא הייתה מתחילה. ואכן בירושלמי נזכר רק מתניתא דרב חייא רבא. הוא מדייק, עובדה שבאמת הירושלמי לא מזכיר כאן את רב הושעיה, מזכיר רק את רב חייא. בבבלי, סליחה, בבבלי כתוב הרבה פעמים כל ברייתא שלא נשנתה בבית מדרשו של רב חייא ורבי הושעיה, אז היא לא מוסמכת וכולי. כן. מזכירים שניים יחד. אז אולי זה מה שהוא עונה, אולי זה מה שהוא אומר, הוא אומר ככה, וצריך לומר שהוא לשונם של האמוראים. ברייתא דרב הושעיה היו כלולים במתניתא דרב חייא רבא, ובשאר ברייתות שקיבצם רב הושעיה בזמן אחרי זה, ולפיכך נקט בלשון שהיה שורו במדרש. זהו, זאת אומרת, זה סוג של אשכרה פה. טוב, יפה שהוא שם לב, אני פשוט העתקתי ולא בדקתי. זה בעריכה, זאת אומרת זה בעריכה, זה לא שהוא אמר את זה. בעריכה של התלמוד, ככה הכניסו את זה. לא שהוא אמר את זה. אוקיי, אולי אתה צודק באמת. זה מה שהוא אומר. וואל, הוא אומר לשונם של האמוראים, אז אני חשבתי... זאת אומרת, בעריכה של התלמוד הם הכניסו את זה, אבל לא שהוא אמר את זה. יכול מאוד להיות, והראיה שבירושלמי באמת הוא לא אמר את זה. אוקיי, מעניין, בסדר. אז זה רק היה שתי הערות לגבי זה. ועכשיו סוף סוף אנחנו מגיעים בעצם לסוגיה שלנו. לפני שאני נכנס לסוגיה שלנו, שהיא תהיה מאוד טכנית, אני רק רוצה להשוות בין הירושלמי שאנחנו עכשיו לומדים, או תכף נלמד, לבין התוספתא. אנחנו ראינו את זה כבר בשיעור הקודם. אצלנו, בסוגיה הקודמת קראנו ככה, וכמה היא פרוטה, אחד משמונה באיסר האיטלקי, צני, האיסר, אחד מ-24 בדינר כסף, דינר כסף, אחד מ-24 לדינר זהב, תני רב חייא סילה, 4 דינרים. 6 מאה כסף דינר, 2 פדיונים מאה, 2 שרים, זה טוב, אני צריך לתקן את זה פה,
שני פונדיונים מאה, מאה שני שרים, פונדיון שני מוסמוסים, איסר שני קרדיוטס, מוסמוס שני פרוטות. אוקיי, אז זה בטרם תיקנתי את הגרסה פה. ופחות או יותר בתוספת הזה בדיוק אותו דבר, עם שני הבדלים. הבדל אחד, שהתוספת לא מדברת על דינר כסף, אחד מ-24 לדינר זהב, זה הרווח שאתם רואים פה. והרווח השני הוא תני רבחי הסיל ארבעה דינרים, שזה השורה השנייה של הרווח. אני בזמנו כמעט אמרתי, לפני שראיתי את הסוגיה הלאה, אמרתי, אוקיי, תראו זה יופי, יש לכם תוספתא, ומישהו הכניס שתי שורות שלא קשורות, או שתי שורות אחרות. דינר כסף אחד מ-24 לדינר זהב, ואיזה ברייתא בודדת של רבחי, תני רבחי הסיל ארבעה דינרים. וכל השאר זה בכלל לא רבחיה, שש מהכסף תינה, כל זה זה בכלל לא רבחיה, זה הברייתא. כלומר, זה תנה קמה של הברייתא, וזה לא רבחיה. ככה חשבתי להגיד, למזלי, אני הסתכלתי קצת קדימה, אז לא טעיתי, כי מה קורה עכשיו, אחרי שאותו חילפי תולה את עצמו, בירושלמי הוא יושב על שפת הנהר, באים ומתקיפים אותו בצרור של שאלות, בצרור של מימרות של רבחיה, ומבקשים ממנו, תמצא לנו מקור במשנה. ומה הצרור הזה שמגישים לו? זה כל השורות האלה. תני רבחיה, תני רבחיה, תני רבחיה, תני רבחיה. אז מהסוגיה בהמשך אתה רואה, הייתי אומר כשמש בצהריים, שבעצם כל המימרות האלה, כל הטענות האלה, הן בשם רבחיה. לא רק השורה הזאת, תני רבחיה, סילה ארבעה דינרין, אלא ירושלמי הבין שכל ההמשך זה רבחיה. אז אני ממש כמעט הייתי בגלל ההשוואה הזאת, לומר לכם שרק המשפט הזה זה רבחיה, וכל השאר זה מימרות שאינם קשורות לרבחיה. כאמור, למזלי, הסתכלתי קדימה, ובעצם ראיתי שכל המקרים האלה מיוחסים לרבחיה. ועכשיו בואו נראה אותם. אז רגע, אולי נראה קודם כל את הסוגיה בעצמה, שתבינו מה קורה פה. אז אני חוזר עכשיו לסוגיה, עד עכשיו פחות או יותר עסקנו בשורה הראשונה. חילפי אמר, יתפוני על גף נהרה, דלו הפיקת, מתניתי רבחי הרבה, ומתניתי, זרקוני לנהרה. והתקפה. כן, אז בסוגיות המקבילות זה ההוא סבא, אבל פה זה אמרין לי, בני הישיבה, בני העיר, לא יודע. אמרין לי, ועתני רבחי הסילה ארבעה דינרין, והוא עונה, אמר לון אף ענן צנינתה, והוא מפנה למשנה. כמה תעשה לחסרה, מיד אני אסביר את זה, ולא יהיה בעונה. יער, מאיר אומר ארבע יסרות, מסר לדינר. מתקיפים וממשיכים, אמר לי, ועתני רבחי השש מהכסף דינר, שאצלנו לא כתוב תני רבחיה, רק כתוב תני רבחיה על המשפט הראשון ואחר כך שש מהכסף דינר, אז אתם רואים שהירושלמי הבין שכל ההמשך זה רבחיה, ותני רבחיה שש מאה כסף דינר, והוא עונה, אמר לי יופה נצנית, לא, אני לא נכנס לפרטים, זה מה שנעשה עוד רגע. ממשיכים, אמר לי ותני רבחיה שני פונדיונים מאה, והוא עונה, אף ענן נצנינה וכולי. אמר לי ועתני רבחיה שני שרים פונדיון, והוא עונה, אמר לי ועתני רבחיה שני מוסמוסין איסר, גם לזה יש לו תשובה. אז אני רק אומר שמהמשך הסוגיה אני מבין שכל הסיפור הזה פה זה תני רבחיה ולא רק השורה הבודדת הזאת. טוב, בוא נראה עכשיו איך הדברים עובדים. אז אני פשוט חילקתי את הצרור של השאלות האלה אחד-אחד, ובואו נראה אם אפשר להבין אותן. מה זה הטבלה המשולשת הזאת? בצד ימין זה השאלה ששאלו את אילפה, באמצע זה התשובה, זה המשנה שהוא מצטט, ובצד שמאל זה העתקה מתוך המשנה כפי שהיא נמצאת לפנינו. אוקיי. אז דבר ראשון, אמרין לי, ועתני רבחיה, סילה, ארבע דינרים. מאיפה במשנה אתה רואה שסלע זה ארבע דינרים? והוא עונה, אמר לון,
אף ענן תניתה, יש לנו משנה כזאת. כמה תהה הסלע חסרה ולא יהיה בה הוניה, כאילו מה ההפרש המחירים שעדיין לא נחשב הונאה לבטל את המקח וכולי. רבי מאיר אומר ארבע עשרות, כלומר הסלע יכולה להיות חסרה ארבע עשרים, מעשר לדינר. אז אם אתה אומר שהסלע חסר ארבע עשרות, עשר לדינר, אז ממילא אתה מבין שבסלע יש ארבע דינרים, נכון? ארבע עשרות מעשר לדינר, אז אתה רואה שבסלע יש ארבע דינרים. המשנה כפי שהיא לפנינו כמעט אותו דבר, כמה תה הסלע חסרה ולא יהיה בה הונאה, רב מאיר אומר, ארבע עשרים, זאת אומרת עשר לכל דינר. אז זה ברוך השם אני חושב די פשוט. תוך כדי שאני עכשיו קורא את זה, קצת מתחיל להפריע לי, כאילו כל מה שאנחנו נראה בסוגיה שלנו זה לא הלכות, זה מציאות של כאילו כמה, איך בנויה מערכת הכספים שמה. כאילו אתה לא צריך להיות רב חייא ואתה לא צריך להיות רבי ואתה לא צריך משנה לדעת שבשקל יש 100 אגורות. אז כל הסיפורים האלה הם קצת מוזרים בעיניי. לעומת המקרה ששאלו אותו, שאותו סבא שאל אותו על מצווה לקיים דברי המת, זה באמת הלכה. איפה ההלכה הזאת מופיעה, ואז זו חוכמה גדולה למצוא את זה. אבל לכאורה כל מה שקורה אצלנו בסוגיה, פתאום, איך אומרים, נופל לי הסימון עכשיו, זה קצת משונה. אתה צריך את כל המערכת הזאת בשביל לספר לי איך בנויה המערכת הכספית, איך יש את השקלים ואת החצי שקל ואת העשר אגורות. לא יודע מה להגיד לכם על זה, זה נראה לי קצת מוזר. אולי אם אדם אמר סכום מסוים שהוא מקדיש, וצריך לדעת כמה זה. השתמש בביטוי. כן, אבל אתה אומר, אני נותר 10 שקלים לבית המקדש, אז כל אחד יודע כמה זה 10 שקלים. אבל זה בגלל שהתגרו אותו, אמרו לו, סלע יש 4 דינרים, תביא לי בקור כשמדברים על זה. אז הוא הביא את הבקור של הונאה. אין, אבל הוא עושה מה בקור, תלך לשוק ותשאל כל... לא, אמרו לו, לא התגרו אותו, אמרו לו, בסלע יש 4 דינרים, תגיד לי איזה הלכה אתה מכיר שבא לידי ביטוי בדבר הזה. אוקיי. אז הוא אומר להם, הנה, יש בזה עניין של הונאה, עד כמה אחוזים של ההונאה בתוך זה. אוקיי, יפה, אבל זה מתוחכם הומו, אבל אתה כאן קצת משנה את הכללים. כלומר? לא שאלו אותו, אני אתן לכם את התמונה, אתה תגיד לי נפקמינה, אני אגיד לך הלכה, אתה תגיד לי איפה רב חייא אמר את זה. לא, הרי שאלו אותו, האתגר היה שהוא ימצא מקור, זה היה האתגר, נכון? מקור במשנה, כן, לא נפקמינה, רק מקור. האתגר היה שהוא ימצא מקור, אז הנה, אז אמרו לו, תמצא מקור לדבר הכי פשוט הזה. אז משסתים את הכל. הוא מצא מקור בדיני הונאה. כן, אני רק אומר זה מוזר, מה זה לא מקור, אין הלכה שסלע זה 4 דינרים. לא, זה בדיוק מה שהתגרו אותו, אמרו לו כאילו דבר פשוט כזה, תמצא הלכה שקשורה לזה, אז הוא מצא. עוד פעם, שים לב, אתה משנה את הכללים, שאתה אומר תמצא הלכה שקשורה לזה, זה לא מקור. כאילו, למה היא נפקמינה שבסלע יש 4 דינרים? אז תגיד לקידושי אישה, לא שאלו אותו נפקמינה או יישום, שאלו אותו איפה זה מופיע במשנה, העובדה הזאת שהוא אומר. אז רגע, למה רבי מאיר צריך לומר 14 עשר לדינר? אם זה כל חנות אפשר לדעת מה מחדש רבי מאיר. לא, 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 לא. יש לו דיני הונאה. לא, לא, רבי מאיר לא אומר דין ב-4 דינרים בסלע, אבל מתוך דבריו אתה מבין שככה גם הוא עשה את החשבון. אז מה שיש לי לענות לעצמי, אבל לא בדקתי את זה כי רק עכשיו חשבתי על זה, באותו ספר של שפרבר שציטטתי ממנו בזמנו, אז הוא אמר שבעצם בתקופה הזאת של המוראים רוב מערכות הכספים האלה כבר לא היו רלוונטיים. פרוטה כבר מזמן לא היה מטבע שהוא פרוטה,
אבל היות וההלכה התבטאה שהאישה נקנית בדינר או האישה נקנית בפרוטה, הם היו צריכים לדעת כמה זה בלשון ימינו. אז אולי זה החידוש פה של רבי חייא, סלע ארבע דינרים זה לא כמו להגיד שבשקל יש שתי חצאי שקל או משהו כזה. בעצם מדובר פה על כל מיני מטבעות שכבר נעלמו מן העולם. זה עדיין, מוישה, זה עדיין לא הלכה. זה עדיין לא הלכה, זה סוחר, זה סוחר במטבעות, יודע להגיד לך. לא, אז זהו, שלא, סוחר במטבעות לא בהכרח ידע את זה, כי זה היסטוריה. כלומר, אם כבר אתה צריך היסטוריון, לא סוחר בשוק. סוחר כבר מזמן לא משתמש בשקלים וכאלה. כאילו זה כמו שהיום תלך לחנות ותנסה לעשות את זה. אז מה הרב? אז מה הולכים לשאול את הרב כמה שווה שר לפני 30 שנה? מה הרב רלוונטי פה? הוא רלוונטי כי מדובר פה על מטבעות שיש להם השלכות, הנה, כמו עם הרב מאיר הזה, יש להם השלכות לדינים בימינו. אז אני צריך לדעת איך לעשות תרגום מפרוטות לימינו. זה מאוד מצחיק, זה מה שהיה בחתונה. אתה שואל את העדים, הטבעת הזאת שווה פרוטה, ומעניינים כן כן שווה פרוטה. לא יודעים כמה זה. כל פעם אני שואל אותם באמת וכמה זה פרוטה, ואף אחד לא יודע. אז מה אתה אומר כן שווה פרוטה? אתה לא יודע כמה זה פרוטה. אז את מי תשאל היום? וכמה זה באמת? זה סכום מגוחך, לא? כן, זה 30, זה משתנה, אני כל פעם בודק. אני יודע, זה 37 אגורות, זה 25 אגורות. זה תלוי בערך של הכסף, שזה הולך לפי גרמים, ואז אתה מתרגם את זה לדולרים, ומדולרים אתה מתרגם את זה לשקלים, ואז אתה מקבל את המספר, וזה כמה אגורות. זה בהחלט מגוחך, אבל מה שאני מנסה לומר כאן, זה לא שהסכום הוא מגוחך, אלא מה שמגוחך הוא שהעדים אומרים, כן, כן, זה שווה פרוטה, ואתה שואל אותם, וכמה זה פרוטה? הם לא יודעים. זה 100,000 שקל, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה אומר לי כן? anyway, בסדר. אבל לא, אז מה שאני מנסה לומר, אם אני זוכר נכון ומיישם נכון את מה ששפרדר אמר, כל הכספים שמדובר פה הם בכלל לא היו כספים פעילים. אני לא יודע באמת איזה כספים היו פעילים באותו זמן של המורים האלה, אבל הדיון כאן הוא באמת לתרגם לימינו. כן, אני יודע, בתורה כתוב מחצית השקל. כמה זה מחצית השקל? כן, שאתה צריך להביא מחצית השקל, אז צריך לעשות המון המון חישובים, או המון ידע היסטורי כדי לדעת כמה צריך לתת היום מחצית השקל. לבוא סתם ולתת חצי שקל, זה לא בהכרח הולך. נכון, אלא אם כן אתה אומר שההלכה מראש נקבעה שמחצית השקל, הכוונה היא חצי של המטבע הרווח. זה הרמב״ם, לא, דרך אגב הרמב״ם, אם אני לא טוען שהמידות של התורה הם... הם קבועות לנצח, לא? יש רמב״ם כזה. או, יפה. אז נו, אז כמה זה מחצית השקל? אז אתה לא יכול לשאול מישהו סוחר בשוק כמה זה. אני יכול להגיד לך כמה זה חצי שקל של היום. באמת, תמיד שאלו את הרב עובדיה יוסף, לדעת כמה זה ערך. טוב, אז זה האתגר הראשון. סלע ארבע דינרים. אוקיי, יופי, עברנו את זה בשלום, הוא עוד לא נרטב, הוא לא צריך לקפוץ לנהר. אמר לי, ועתני רב חייא שש מאה כסף דינר, כלומר בדינר יש שש מאים, ומיד רב חייא עונה, אמר לי, אוף אנא תנינת, ההונאה 24 כסף, או כן, מ-24 כסף לסלע שטות למקח. אוקיי, אז מה אנחנו רואים כאן? שבסלע יש 24 מאה, נכון? 24 כסף, 24 כסף לסלע. אוקיי, וקודם לכן אנחנו ראינו שבסלע יש 4 דינרים. אז יוצא, אז אם יש 4 דינרים בסלע ו-24 מאות, אז יוצא שיש 6 מאות ב-6 מאות באיסר אחד, בדינר אחד. אוקיי, יופי, אז זה גם חשבון פשוט, והוא גם ידע את זה מיד, וזאת אומרת, הוא כאן מפנה אותנו, לפני כן זה היה משנה בבבא מציע דלת ה', עכשיו זה משנה בבבא מציע דלת ג'. הונאה, 4 כסף, מ-24 כסף לסלע, ואם יש 24 כסף בסלע, ויש 6 מאה בדינר,
אז חלקי השש הזה, 24 חלקי 6, 24, 24 חלקי 4 שווה את השש הזה. אוקיי, יופי, זה גם די פשוט. או, זה האחד הפשוט. אמר לי, ואתה נרבחי השני פונדיונים מאה. במאה אחת יש שני פונדיונים. ומי הדרבחי יודע להגיד לנו, אמר לון, אף אנן צמינתה נותן סלע ופונדיון לשנה. אוקיי, זה טיפה יותר מסובך. והנותן סלע ופונדיון לשנה בעצם זה חלק ממשנה בערכים. ומה הסיפור פה? אדם שמקדיש את השדה שלו בשנת היובל, אולי זה טעות, לא בשעת היובל, בשנת היובל, אז צריכים, אוקיי, הוא מקדיש את השדה שלו, ואז אם אתה רוצה לקנות את זה בחזרה, יש לך בעצם עכשיו 50 שנה, כי לא באמת מעבירים בעלות, זה סוג של, לא אגיד בדיוק שכירות, אבל זה איזשהו קניין פירות כזה, אתה רוצה לקנות את זה בחזרה, את התשמיש של השדה, אז זה 50 שקל בשביל כל ה-50 שנה. או יותר נכון בשביל כל 40 שנה, בשנה הראשונה. אי אפשר לבדות את זה בשנה הראשונה, זה 50 שקל. אוקיי, הקדישה 2 או 3 שנים לפני היובל, אז החישוב זה סלע ופונדיון לשנה. דרך אגב, זה לא טעות בשעת, זה בשעת היובל כתוב במשנה. אוקיי, אוקיי, תודה, בסדר. בזמן שהיה יובל. כן, כן. אוקיי, אז כאן ככה, אז בעצם שם נאמר שהעלות של פדיון שדה, לו היה אפשר לבדות אותו בראשונה, זה 50 שקל. אוקיי? סליחה, כמו בשנה השנייה. אז יוצא ש... אם אתה רוצה לבדות את השדה שלך 49 שנה לפני הסוף, אתה משלם 50 שקל. אם אתה מחלק 50 שקל ל-49, יוצא שזה סלע ופונדיון, נכון? זה מה שכתוב בסוף כאן, נותן סלע ופונדיון לשנה. אז עכשיו אני יודע שבעצם בסלע, לכאורה יש סך הכל 49 פונדיונים. נכון? כי אם אתה אומר לי שלשנה אחת זה סלע ופונדיון, תכפיל את זה ב-49 או תכפיל את זה ב-50, אתה מקבל 49 סלעים ו-49 פונדיונים. אבל אנחנו יודעים כבר שבסלע יש 24 מאים, אז כאן אני לא יודע, בגלל שיש כאן איזו קפיצה קטנה שאני לא מבין איך עושים, כי צריך להוסיף עוד מאה, אבל אתה רואה שבסלע יש, במאה הזאת, יש שני פונדיונים, כי בסלע יש 24 מאים, ו-24 מאים זה 49 ועוד אחד פונדיונים, אז יוצא שבכל סלע, סליחה, בכל מאה יש שני פונדיונים. משהו כאן לא מדויק, חסר לי פונדיון אחד. כנראה שברור להם שלא ייתכן שזה 49 פונדיונים, כי זה לא הגיוני, זה בטח 50 פונדיונים. אבל אם אתה מוכן לקבל שבסלע יש 50 פונדיונים, ומצד שני יש בסלע גם 24 מאים, אז אתה מקבל את החשבון הזה. אוקיי, אז זה קטע שלא, משהו כאן תקוע לי, עם החישוב הגס הזה כאן בסוף. זה בעיה חשבונית? מה זה? בעיה חשבונית, אני אומר. לא בעיה חשבונית, הם כאילו מניחים מראש שבאמת יש שני פונדיונים במאה, ואז הם מגיעים למסקנה. כן, זה לא בעיה חשבונית, זה בעיה שאתה בעצם מניח את מה שאתה רוצה להוכיח. אם אני מבין את זה נכון. הרמב"ן אומר שיש 48 פונדיונות. אני לא איתך, מי אומר את זה? הרמב"ם. כן. זה ראשון למשנה במסכת ערכים פרק ז' משמע א', הפונדיון 1 מ-48 בסלע, ואין 49, רק 48. אוקיי, ואז 24 כפול 2 יוצא טוב. יוצא 48. אבל אז יש פונדיון ספר פה. אבל עכשיו את הפונדיון הנוסף הוא נותן לשולחני כדי לקבל בהם סלע, נותן 49 פונדיון. זה עמלת החלפה. עמלה. יפה, אוקיי, אז אולי אני לא הבנתי נכון, את זה אני צריך לבדוק עוד פעם. הרמב״ם על המשנה בערכים. כן, כן.
אוקיי, אוקיי, זה הרבה יותר נוח, זה הרבה הרבה יותר נוח מה שאמרתי. אוקיי, תודה רבה. אוקיי, מה הבא בתור? אמר לי, ואתני רבחי השני איסרין פונדיון, כן, שפונדיון שווה שני איסרין, מאיפה אתה יודע את זה? אמר לו, אופנן צמינתה, המניח איסר, ומדובר אחרי. כאן, אולי כבר נסתכל, זה מעשר שני, אתה צריך כאילו לחלל את מעשר השני על מטבע, המניח איסר ואכל עליו חציו, כבר פדית כבר חצי מהאיסר, ופדית מעשר שני ואתה אוכל אותו, עכשיו עם האיסר הזה שהוא כבר חצי משומש, אתה הולך למקום אחר, ושם פתאום האיסר הוא יותר יקר, שם איסר שווה פונדיון, וכבר אכלנו חצי ממנו, ואומר את המשנה, מוסיף עליו עוד איסר, אתה עדיין יכול עכשיו עוד איסר, על חשבון האיסר הזה, ששווה עכשיו פתאום פונדיון. אז אם כבר אכלת חצי, ונשאר חצי, והחצי הנשאר זה איסר, אז אתה רואה שבמקור לפחות, שני איסרים זה פונדיון. זה יחסית פשוט. וזאת המשנה במעשר שני, המניח איסר ואכל עליו חצי, שבסוגריים זה הפונדיון שמה, והלך למקום אחר, והרי הוא יוצא בפונדיון, אוכל עליו עוד איסר. אז אתה רואה שהחצי של האיסר הזה, הפונדיון הזה, זה איסר. אוקיי, אז זה גם החישוב הוא די פשוט. ואחרון חביב, וזה הכי פשוט, אמר לי, ואתני רבחי שני מוסמוסין איסר, שני קרדיונטס מוסמוס, שני פרוטות קרדיונטס, אמר לו, אפנה מצנינה, וכמה היא פרוטה? אחד משמונה, באיסר האיטלקי. כן, אם זה שתי פרוטות כפול שני קרדיונטס, כפול שני מוסמוסין, זה שמונה פרוטות, שזה האיסר האיטלקי, אז יש לך את הכל. אוקיי, בכך נגמר הסוגיה שלנו פחות או יותר, כמו שראיתם בעצם עיקרה הייתה מאוד טכנית, ואני בעצם נשאר עם שתי שאלות שאני לא כל כך יודע את התשובה עליהן. שאלה אחת היא בכל זאת, כל הסוגיה הזו, כלומר, המקומות האחרים שראינו בהם את התחרות הזאת, אם נקרא לזה ככה, זה היה בעצם אותה משנה של מצווה לקיים דברי אמת. שם אני מבין מה קורה, אתה מחפש מקור להלכה. אז זה הכל טוב ויפה. אצלנו, לכאורה, אתה לא מחפש מקור להלכה, אתה מחפש סך הכל חשבון. טבלת המרה בין פרוטות. לא צריך את רב חייא ולא צריך את המשנה בשביל זה, אז לא ברור לי לגמרי מה בדיוק קורה כאן בסוגיה שלנו, מה החוכמה בסוגיה שלנו, לא ברור לי לגמרי. זה בעצם אולי השאלה העיקרית. וגם כמו כל הסיפור הזה הוא מאוד משונה. מילא בבבלי עוד איכשהו יש לנו סיפור רקע, הירושלמי לא מספר לנו את הסיפור רקע הזה, שרב חייא ושרב יוחנן וחילפי הלכו וחזרו וכולי, אז סתם זה משונה שכאילו פתאום ביום בהיר אחד קם לך המורה מכובד, והוא מתחיל לעשות לך משחק תחרות, מה אני יודע ומה לא יודע. אז זה קצת משונה לי. הסוגיה הבאה היא שונה לחלוטין. לפני שעוברים לחילפי, עוברים אותו, היה לו פנקס, שהיה כתוב הרבה דברים שם. נכון, פנקסו. פנקסו במסכת מלאכות, דף עין עמוד א', במעשר שני, פרק ב', הלכה ד'. היה לו פנקס. כשאתה מצטט מעשר שני זה ירושלמי. כן, ודאי. משנה. ומוישה, אני רואה עכשיו שהמרשה אמר משהו, כמו שאתה אמרת, לגבי מה הוא טיפס על התורן של הספינה. אוקיי, מה הוא אומר? אז הוא אומר שבעצם שהוא, בגלל שהוא בא לרמוז, שאף על פי שאמרו שאין התורה מתקיימת בעוברי ימים, העוסקים במסחר, הוא לא שכח את תלמודו, למרות שעשה במסחר, ולכן זה מה שאתה אמרת. ברוך שכיוונתי. ברוך שטיפסתי. אוקיי.
אז, אבל רגע, מיכאל, אז מה אתה רוצה לעשות עם הפנקס הזה פה? לא, אני אומר, היה לו, אומרים שהיה לו פנקס, אולי הסתכל בזה כל פעם, ששאלו אותו שאלות. היה לו ברייט בלאס, אני רואה פה שמביאים. אף אחד לא ראה שיש לו פנקס, אז... היה לו כזה נוטפאד של IBM, או של... שם למעלה, לא רואה, תולדות הנאים והמוראים, תולדות הנאים והמוראים מביא בדיוק על העניין של הפנקס, הוא מביא שכנראה הוא סידר ברייטות כמו תלמידים אחרים של רבי. טוב, זה ברייטות הרב חייא ורב הושעיה, זה אנחנו יודעים. לא, אז הפנקסו של אילפא, שהוא גם סידר ברייטות. ככה מביא התולדות התנאים והמוראים. אוקיי, מעניין. anyway, אז זה הסיפור הזה. כל הסוגיה הזאת בעיניי היא קצת טכנית כזאת. הסוגיה הבאה בעזרת השם היא תהיה מאוד מעניינת. כלומר, המקור לכך שהאישה ניתרת במיטת בעלה, ואנחנו נשווה כאן בעזרת השם בין הסוגיה בבבלי לירושלמי, זה יהיה הרבה יותר, אני מקווה, מספק מאשר הסוגיה שלנו. זה מעניין מאוד. תודה, וזה בעזרת השם בשבוע הבא, חזרנו בעזרת השם כרגיל, עד ראש השנה יש לנו עוד שני שיעורים, נכון? כן, בעזרת השם. רק דבר אחרון, רבוי, שאני רואה שהרב ראובן מרגליות, שלחקר שמות וכינויים בתלמוד, הוא מביא, הוא מציע שהשם אילפא זה ספינה בארמית. כן, זה שם פרידמן, הוא דוחה את זה, אני לא זוכר למה, אבל כן, יש המון המון שמות כאלה, לשם פרידמן יש מאמר שהוא קורא לזה שם הקגרים. יש המון המון שמות, במיוחד של המוראים שיוזכרו פעם אחת, שקוראים להם על שם ההלכה שלהם. כן, כן, אני חושב שדווקא... טוב, אין סיבה, הוא היה מורה ארץ ישראלי. הוא היה מורה ארץ ישראלי מהדור הראשון. אין סיבה שיקראו לו בארמית, לא? שכן, לא יודע. well, כי זה חילפה, בעצם המקור זה חטא, ובארץ ישראל קוראים לו אילפה עם א', זה מה שאני לא מתבלבל עם הדברים האלה. הפוך, הפוך. בירושלמי חילפה. לא בירושלמי. בירושלמי זה עם חטא. כן. לא, זה בתענית, בתענית, בבבל, אילפה, בירושלמי חילפה. כן, אז רגע, אני אקריא לכם. בבבלי מכונה אילפה בגלל עירור הייצור הגרוני. אז בעצם זה, עכשיו אני מתחיל להיזכר, זה הסיבה שפרידמן דוחה את מה שמרגליות אומר, אומר זה בכלל לא אילפה, לא קשור לספינה, זה חילפה. כמו רבי חלפתא וכל אלה, זה שם מוכר ונורמלי לחלוטין. וזה שבבבלי קראו לו אילפה, זה גם לא כי רצו להפוך אותו לאונייה, אלא מה לעשות? אתה יודע, כמו הביישנים האלה, שלא ידעו לבתי חטא, יצא להם א'. אז אתה דוחה את האפשרות הזאת, אבל באמת יש המון המון אמוראים בעיקר, אני חושב, שנקראו על שם ההלכה שלהם. זה בפירוש ככה, כאן אומר זה לא מסתדר. אוקיי, אז לילה טוב לכולם. לילה טוב, לילה טוב, ולפני שאנחנו נפרדים, אני מזכירה שמחר יש לנו את כנס הירושלמי בזום, ואת הלוז המעודכן אני אעביר יותר מאוחר, יש שינויים בסדר ההרצאות. אוקיי, וזה... שולמית, תודה רבה לך, יעקב ליבוביץ', תודה לך על העיצות, ההתעניינות. אם הן עוזרות, מצוין. ברוך השם, כן, בסדר, תודה. רפואה שלמה על כל פנים. לילה טוב, תודה. רפואה שלמה, רפואה שלמה, בשורות טובות. אמן, אמן. תודה רבה, אתה צריך להדריך אותה. לילה טוב. מיכאל, זהו, זה... זה בסוף זה הזקת שב, כי מה שהיה מתוכנן לי מבר אילן מחר בערב נדחה לעוד שבוע. בסדר, טוב. כן, אז אני אנהל את זה, ואז זה יהיה הכי קל לכולם. אני מצאתי שהרדבן, רבו של רבי יחיאל בן יקותיאל, כתב פירוש לתלמוד הירושלמי במסכת שקלים. אני חושב שיש לי את זה. יכול להיות? זה משהו גדול וירוק שליברמן הוציא, שנייה אחת. לא, זה לא ליברמן, זה הוציא את אשמה. הוא הוציא את הפירוש על הירושלמי? הוא אומר שאת אשמה כתוב שהוא הוציא את הפירוש לירושלמי מסכת שקלים בלבד. אוקיי, אם ככה אני צריך לדעת מזה. טוב.
לא, פה זה רבי משולם ותלמיד של רב שמואל בר שניאור. אז אוקיי. אם אתה תשלוח לי את ההפניה הזאת של תשמה, אני אשמח, אולי אני אבין מה הוא. אני אתן את זה בכנס. אוקיי, נהדר. נהדר, נהדר. זה היה בשבילי הפתעה. כן, מעניין אם ליברמן לא מזכיר את זה בפירושים של הראשונים על הירושלמי. לא ראיתי את זה. ליברמן יש מעניין, אולי הוא מזכיר את זה. אוקיי, אני עכשיו אלך לבדוק את זה. טוב. אוקיי, יופי, אז לילה טוב. אני עוד עושה משהו מעניין. את הקטע הזה של אילפא ורבי יוחנן, זה היה אחת הגמרות הראשונות שיצא לי לקרוא. ועד כמה שזכור לי, מי שדן בכך, זה...